שלום, קוראים לי שלומי לניאדו, אני שחקן, מי שמכיר אותי אלן, ומי שלא מכיר אותי גם אלן. אני הולך לעשות איזשהו טיפול של ניקוי רעלים במים. אני לא יודע מאיפה הבאתי את האומץ לעשות את זה, כי אני בדרך כלל בן אדם בריא, אבל מכיוון שאני מאוד מאוד פעיל והמון שעות על הרגליים, ותמיד רוצה להיראות טוב, ותמיד רוצה להרגיש טוב, ולהיות כזה מצוחצח. אז מבחינה חיצונית אני מספק את הסחורה, עכשיו אני בא לעשות איזשהו טיפול שאמור לעזור לי וככה לתת לי אנרגיות מבפנים. יש לי ים שאלות. אני הולך לפגוש מישהי בשם מישל, שהיא מקצועית בתחום הזה, תאכלו לי בהצלחה, זה מה שאני מאחל לעצמי. אז שלומי, למה באת אלינו? חבר אמר לי שאם אני מרגיש קצת לא 100% שלם עם עצמי, קצת תקוע, אז יכול להיות שיש לי בעיה מבפנים. זה מאוד הלחיץ אותי להבין מה זה בעיה מבפנים. וככה הגעתי, אני הבנתי שיש איזשהו טיפול כזה שאני יכול לעשות מבפנים, כי מבחוץ אני מרגיש טוב ונראה טוב, אבל מה קורה בפנים? זה כואב? לא. פשוט ולא. לא? לא. אין כאבים, לפעמים זה לא נוח בפעם הראשונה, קצת בכמה דקות הראשונות, אבל כאבים אין. זה לא כואב. פשוט מרגישים שצריכים איזה שירותים בדי פעם, כמו כל הזמן אנשים מרגישים. וזה יכול לעשות איזשהו נזק, או אף פעם לא היה לי בעיה. לא נראה לי שיכול להיות שיגרום לנזק. לא, זה מה שקורה, הטיפול עובד על ידי הספיגה של המים. אוקיי. לא הכוח של הזרמה של המים. טיפול, כמה שזה לא נשמע, הוא טיפול מאוד עדין. המים נכנסים לאט לאט, כל פעם הוא יכול להיכנס יותר עמוק, יותר בפנים, הוא נספג ומרקר את הפסולת, כל פעם שכבה יותר ישן. המטרה לטיפול זה בעצם להוציא את הדברים ישנים שנתקע בדופנות. לתת את הגוף לנשום מבפנים. מה זאת אומרת נתקע בדופנות? אני אדם נורמלי, אני הולך לשירותים כמו כולם. נכון. אז מה נתקע? יש הרבה אנשים ששואלים אותי שאלות כמו, מה זה טבעי? זה טבעי לעשות את הטיפול הזה? מה, גוף לא אמרו לנקות את עצמו? כן. בטח שזה טבעי. אבל אתה חי בטבע? לא. לא. אתה אוכל מהעץ ואתה אוכל ישר? לא. לא. אתה לא חי באמת בטבע, ואנחנו רוצים שהגוף מגיב כמו שאתה חי בטבע. האוכל שאתה אוכל אולי יושב במקרר כמה ימים, שזה מגיע מסופר ששם יושב לפחות כמה ימים, עד שזה מגיע מהעץ לשולחן שלך, אני אפילו לא רוצה לחשוב כמה זמן, שזה לא אומר שזה לא טוב או טוב. רגע, אני רוצה להבין. שנייה, זאת אומרת, יש לנו בגוף אוכל שתקוע? תראה, זה אחד התפקידים של המי הגס. יש לו הרבה תפקידים. אחד מהם הוא מחסן. הוא היה בנוי כמו מחסן. אוקיי. אז מה שקורה, דברים נתקע שם. שזה בסדר, ואנחנו פשוט צריכים לעזור לנקות את המי הגס. לעזור להתקדמות שלנו. ומה אני אמור להרגיש אחר כך? רוב האנשים אחרי טיפול מרגישים מצוין, נקודה. הרוב האנשים מרגישים פשוט נפלא. האנשים מרגישים את ההבדל בנקודות החולשות. אוקיי. אוקיי? יש אנשים שלא מרגישים שום שינוי אחרי פעם הראשונה, מעט מאוד אנשים יותר עייפים או רגועים. רוצים לנוח קצת, אבל כל אחד מרגיש את זה ברמה שלו. מישל, נכון? כן. מישל. רגע, אבל אז מה זה משנה אם נשאר איזשהו אוכל או משהו בפנים, כאילו, מה, זה טבעי, אנשים הרי, לא כולם באים לטיפול כזה, אז מה? אז את רוצה להגיד לי שכל האנשים שלא באים לטיפול כזה נשאר להם אוכל תקוע בפנים? יש דברים שתקוע בפנים, שזה לא בהכרח בעיה, אבל שנה אחרי שנה אחרי שנה שדברים נתקע, הגוף והמעיים לא יכולים לנשום יותר טוב מבפנים. אוקיי. זה משפיע על כל החלקים מבפנים. הרבה אנשים שהם לא מרגישים טוב, הם עייפים, צריכים לנוח בצהריים אחרי האוכל, אין להם אנרגיה בבוקר, לא מרגישים כל כך טוב, זה השפה של הגוף. כאב ראש בדי פעם, זה השפה של הגוף. הרבה כאבי ראש. הוא מדבר איתך, הוא רוצה להסביר לך מה שלא בסדר. לא צריכים באמת מחלה לפני שמטפלים בגוף. אף פעם לא חשבתי על זה, שיכול להיות שיש אוכל
שאכלתי לפני כמה חודשים ואולי... או כמה שנים. או כמה שנים? כן. די, נו. כן, אבל... מה, וזה יכול להיות סטאקט כזה, תקוע? כן. מה שקורה, שמשהו נתקע שם, אוקיי. אוקיי? עוד אחד התפקידים של המעי הגס, הוא נספג מים בחזרה לגוף. זה אחד התפקידים שלו. אז כשמשהו נתקע שם, אורך השנים, הוא יותר יבש ויותר יבש ויותר יבש. אז הוא נתקע, והגוף מבפנים לא יכול לנשום, הוא צריך לנשום. זה מדהים. הגוף לא פולט את זה? לא מוציא את זה? לא הכל, לא הכל. אוקיי. אוקיי? אנחנו גם לוקחים תרופות, כימיקלים. הגוף היה אמור לתקל את הדברים האלה? לא בהכרח. לא נראה לי, אבל לא אומרת לא לקחת. אבל זה משפיע על הגוף בכל מיני צורות. אז אני רוצה להבין, אז את אומרת לי שיכול להיות שבגוף שלי כרגע יש שאריות של אוכל שאכלתי פעם, אוקיי? ואת אומרת שעכשיו בטיפול הזה שאני אעשה, יש סיכוי שזה יצא. כמה שאפשר אנחנו נגיע לכמה דברים יותר עמוקים, אנחנו יעשה את העבודה. זה לא בהכרח מה שאנחנו רוצים, זה תלוי מה הגוף שלך מוכן לשחרר. אז אני רוצה לבדוק מה הגוף שלי מוכן לשחרר. טוב. קודם כל הכל סגור, שריד ונקי. זה בשבילך, לא בשביל זה. בסדר? היום היה לך... 3 פעמים על כלום. אולי נהיה פחד. אוקיי, מרגיש בסדר. כן, נראה לי סבבה, אני קצת... כן, מבולבל. מכל הזה, אבל מגניב. זה חייב להצליח. יש הרבה אנשים שזקוקים לזה, נראה לי. זה... אני מבין שזה משהו שכבר שנים קיים, נכון? כן. מה שנכנס לגוף שלך, שלומי, זה החלק הסופי של הספקטרום. תלוי את המבנה גוף שלך, זה תלוי כמה אנחנו מכניסים את זה. מפה המים יכולים להיכנס, זה מים רגילים שעובר כמה פילטרים מיוחדים. אחרי שזה בפנים, אני מוציאה את הצ'ופצ'יק הזה, ואז אני מחברת את הצינור השני, מפה הצורת יוצאת. מתי שזה מתחיל לצאת, את תראה את זה מהחלון סרט שלך. מה את אומרת? איזה קטע. אולי בלעתי פעם משהו, אולי. מטבעות וזה. אולי, אנחנו נראה את הכל. כן? לא את הכל, כמה שאפשר להיום. יאללה, מגניב. בסדר? יאללה. משהו עכשיו, אני לא מכניסה מים בפנים, עדיין אני רק עושה זרימת מים לפי הטבעת לשחרר את הגבים, שיש יותר נטייה להצטבר בסוף של המעיים שלך. אוקיי. תכף אני רוצה להתחיל להכניס מים יותר בפנים, יותר עמוק, תכף. לפעמים אני משנה את הטמפרטורה ממים קרים למים חמים. אם משהו באיזה שלב לא נעים לך, תגיד לי, הכי חשוב פה שנוח לך. אם אתה במתח, הכל מתכווץ, כולל המעיים. אני עוד שנייה ממרית, הכל בסדר. מה את בודקת שעשה צמם יד על הבטן? אני רק רוצה להרגיש אם יש איזה מתח בבטן. תעצור, ולעזור לדברים לצאת. אפשר לבוא מחר? קודם כל אני... Too much information? תראה, עכשיו אחרי הטיפול הזה אני מרגיש ככה בין שמיים לארץ, מרחף. כן, יש בזה משהו, זה מאוד עוצמתי, יש בזה תחושה כזאת שקורה לך משהו, אתה עושה כאילו דוש מבפנים, מקלחת מבפנים. זה יותר חשוב ממה שבחוץ. אני פתאום מבין שהיו הרבה דברים תקועים. זה לא יאומן. אני סחבתי את זה, בטח עכשיו אני... רגע. איך... מה, עכשיו אני שוקל פחות כאילו? אולי. אולי. אבל זה משקל פסולת, זה לא... זה פסולת. משקל, עודף משקל, זה משקל פסולת שיצא. זה לא מפחיד בכלל, וזה אפילו נעים. כל העיסוי הזה של הבטן,
זה מאוד כיף, כי תמיד נגיד שעושים נגיד עיסוי לגב, ואת הבטן מזניחים, אז פתאום הבנתי שיש פה משהו, יש פה צינור שאת עזרת לזה פשוט, זה היה מאוד נעים. כן, אני חושב שזה מאוד חשוב לעשות את זה. טוב מאוד. אני בטח יבין את זה בהמשך יותר, אבל תודה.